אוקיי, הגעתם לסרט של אורי. אורי כבר בן 10 ימים. תראו את המוצץ, איזה גודל. אורי. שנייה, בוא נעבור לתמיר, שנייה. תמיר, מה יש לך להגיד לאח שלך? שהוא חמוד, ממש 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 חמוד, והוא מתוק. הוא האיש הכי מתוק שראיתי בכל החיים שלי. אורי, שמעת? או שאתה רוצה שתמיר יחזור על זה שוב? אתה מאשר? כן, אתה מאשר? מה אתה עושה? אוי, מי מדגדג אותי? מי מדגדג אותי? איך אני קורא להם את מי טבע? מדגדג אותי? לא. אוי, איפה היד? אתה מסתיר עם היד. איזה חמוד. אוקיי, עכשיו נעבור להראל. תמיר, תחזיק את זה. צלם אותי. הראל, מה יש לך להגיד על האח החדש שלך? שהוא מתוק, הוא מקסים, אפשר לאכול אותו. אתמול ניסיתי לבשל אותו ב10 אבל אם אתה תבשל אותו, תאכל אותו. לא יהיה לך אח קטן. הוא חמוד, אפשר... תן לו נשיקה. אפשר לאכול אותו. תעצור את הסרט, תמיר. איפה?